שקראו לה בקול. בדרך כלל היום יש מודה כזאת שקוראים שם על פי מאורע. אז מה קרה לאברהם אבינו? איזה דבר קרה לו שיקרא לה בקול? אז נראה לומר למה אברהם אבינו בחר לקרוא לביתו בקול. בקול ראשי תיבות ברית כרותה לעיניים, ברית כרותה לעיניי, זה פסוק באיוב. ודבר שני, מאמר חז"ל, ברית כרותה לשפתיים. שני דברים שמוטל על האישה. דבר אחד, הדבר הראשון, ברית כרותה לעיניי, שהאישה צריכה לשמור על צניעותה, שחס ושלום לא ייכשלו בגברים בריאה אסורה. אז מבקש אברהם מביתו, הוא קורא לה בקול, שזה ראשי תיבות ברית קראתי לעיניי, שתשתדל לא להכשיל. זה דבר ראשון. מה עוד אמרנו ראשי תיבות בקול? ברית כרותה לשפתיים. הגמרא במסכת קידושין ממצאת עמוד ב' אומרת, 10 קבין של דיבור ירדו לעולם, 9 קבין נטלו נשים. הגמרא בברכות דף ממחת אומרת, נשים דברניות הן. לכן כותב הכלי יקר בתחילת פרשת שלח, שלשון הרע יותר מצוי אצל נשים מאשר אצל גברים. כי הם הנשים מדברות יותר מאשר גברים. אתה רואה את זה בחתונה, אתה נמצא בחתונה, עזרת גברים, דממה. אתה מסתכל, אתה שומע את העזרת נשים, כל הזמן תזכה עם מצוות. פקה, פקה, כל הזמן דיבורים. אז נשים דברניות הן. קורא אברהם אבינו לביתו בקול ראשי תיבות ברית כרותה לשפתיים, תשמרי על הפה, אפשר לדבר, אבל דברים המותרים לא חס ושלום דברים אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו, אמן. אז הסברנו למה קוראים לבת של אברהם אבינו בקול. באים התוספות במסכת בבא בתרא דף קמ"א עמוד א', והם שואלים את שאלת השאלות. אברהם אבינו בפרשת השבוע, פרשת חיי שרה, מחפש כלה לבנו יצחק, והוא מזהיר את אליעזר 1,000 אזהרות, אל תיקח אישה לבני מבנות הכנעני. אברהם אבינו יודע כמה חשוב שתהיה אימא, אישה טובה, ראויה, שיודעת לחנך. עתיד הילדים תלוי באימא יותר מאשר באבא. לכן זה חשוב שתהיה אימא עם יראת שמיים, אימא שיודעת לחנך. אי אפשר לקחת כל אישה ואישה. אז אברהם אבינו כל כך דואג שהוא ייקח כלה טובה. שואלים התוספות למה הוא לא חיתן את יצחק עם אחותו בכל. למה שיצחק לא יתחתן עם אחותו? והשם ברך את אברהם בקול, יש לו בת שקוראים לה בקול, שיצחק יתחתן עם אחותו. ככה שואלים התוספות במסכת בבא בתרא דף קמ"א. אז הגאון רבי יוסף משאש עליו השלום, רבה של העיר חיפה, הוא יש לו ספר, 3 חלקים שנקרא אוצר המכתבים, ושם בחלק ב' מכתב תרס"ד הוא כותב שאין החינמי, יצחק נפגש עם בקול. אברהם אבינו בא ליצחק בנו, אומר לו, תשמע, יש לי בחורה מתאימה שתתחתן איתה. מי זו? אחותך בקול. הם נפגשו שניהם, עשו פגישות, 1, 2 ו-3, ואז יצחק חוזר הביתה, אומר לאברהם, תשמע, היא לא מתאימה לי. או להפך, בקול חזרה הביתה, אמרה לאברהם, לא, הוא לא מתאים לי. הוא מתאים להיות אח, הוא לא מתאים להיות בעל. אז אומר רבי יוסף משאש, תירוץ פשוט לשאלת התוספות, למה יצחק לא התחתן עם בקול? כי הם פשוט לא התאימו לזה לזה. לא תמיד בלשון ימינו אומרים, לא היה כימיה. לא תמיד מתאימים אחד לשני. אח ואחות הם יכולים להיות אח ואחות נפלאים, אבל בעל ואישה הם לא יכולים להיות. כך אומר הגאון רבי יוסף משאש. אז רבי יוסף משאש אומר שכן שאלו את יצחק ואת בקול. אברהם היה מידת החסד, אז הוא כן היה שואל.
היבץ, היבץ הוא מתבטא במשפט חריף. איך הוא אומר? הלשון שלו, היבץ אומר, לשון שר אלי מראיו. הוא אומר, חס ושלום, איזה שאלה זו בכלל? איך אתה רוצה לחתן אח עם אחותו? מותר לאח להתחתן עם אחותו? הרי זה איסור כרת. לפני מעמד הר סיני? אבל הגמרא ביומא דף כ"ח אומרת שאברהם אבינו קיים את כל התורה כולה קודם שניתנה. אז אומר היבץ, השאלה של התוספות בכלל לא מתחילה. מה אתם רוצים התוספות, שאברהם שמקיים את כל התורה יחתן את בנו עם ביתו, אבל אסור לאח להתחתן עם אחותו? לכן היבץ דוחה מכל וכל את שאלת התוספות. מצד האמא, לא מצד האבא. אחותי לא מצד... אז זה מותר. כל הבעיה היא כאן, שזה אחותו מאבא והאמא, אז לא יכול יצחק להתחתן עם בכל אחותו. כך אומר היבץ. אבל התוספות לא היה נוח להם בשני התירוצים שאמרנו, לא בתירוץ של רבי יוסף משאש, לא בתירוץ של היבץ, והם באים עם שני תירוצים משלהם. תירוץ ראשון, אומרים התוספות, שמה קטנה הייתה ולא רצה אברהם לעשייה כשהיא עדיין קטנה. בכל הייתה ילדה קטנה, ולכן אברהם לא רצה לחתן את יצחק עם ילדה עדיין קטנה. ככה מתרץ תירוץ ראשון של התוספות. תירוץ שני מתרצים התוספות, אומרים התוספות שהיא הייתה בכל, מי היה אמא של בכל? היא הייתה הבת של אברהם, והשם ברך את אברהם בכל, היא הייתה הבת של אברהם, אבל מי היה האמא שלה? אומר, מה? אמא של אברהם זה המתלאי בת קרנבו, אבל מי הייתה אמא של בכל? אז אומרים התוספות בתירוצם השני, שאמא שלה היה הגר. היא נעמי, מהגר הייתה ולא משרה, ולכן לא רצה לעשייה ליצחק. אתה יודע למה אברהם לא רצה שיצחק יתחתן עם בכל? כי יש לו אמא, השם ירחם. מי זו? יש לה אמא שקוראים לה הגר, שפחת שרי. אז יש בה חלק לא טוב, ולכן אברהם לא רצה לחתן את יצחק עם בכל. וכך כותב, מה? ובת הייתה לו בכל שמה. איך, מי זו הייתה? עם מי הייתה אמא שלה? אגר ולא שרה, כך אומרים התוספות בתירוצם השני. למה לא? בת, נולדה לו בת וסימן לו מזל טוב, זה לא ברכה. אפילו שהיא מאגר, גם ישמעאל הוא אמר, כאב לו ששרה ביקשה ממנו לשלח את ישמעאל. אתה רואה שאפילו שהיה הבן של הגר, הוא מאוד מאוד אהב אותו, בנו, יחידו, אהובו, ככה הוא קורא לישמעאל. אז אמרנו התירוץ הראשון של תוספות. מה התירוץ הראשון של תוספות? שבכל מה הייתה? קטנה הייתה, ולכן לא רצה אברהם לחתן את יצחק עם בכל, כי הייתה ילדה קטנה. מיד כולכם זגפתם גבה, שאלתם, לכאורה, רבקה בת כמה הייתה? בת 3. ובכל בת כמה הייתה? יותר קטנה מרבקה או יותר גדולה מרבקה? למה? מאיפה אתה יודע שהיא יותר גדולה מרבקה? בתירוץ הראשון, תוספות סוברים שבכל היא הבת של שרה. מתי שרה נפטרה? מתי? בשעת העקדה. מתי רבקה נולדה? בשעת העקדה. כן, אז נתבשר אברהם שנולדה רבקה. אז אם שרה נפטרה בשעת העקדה, ורבקה נולדה בשעת העקדה, מתי בכל נולדה? לפני, כי הרי שרה כבר נפטרה, אמא שלה נפטרה. אז בכל, בגיל, היא הייתה יותר גדולה מרבקה. אז אם אברהם מסכים לחתן את יצחק עם רבקה שהיא בת 3, למה שהוא לא יסכים לחתן את יצחק עם בכל שהיא יותר גדולה מגיל 3?
היא בת ארבע, היא בת חמש, היא בת שש. את השאלה הזאת שואל הגאון רבי יוסף חזן, אב בית דין באזמיר. יש לו ספר על התורה שנקרא עין יוסף, פרשת חיי שרה, בפרשה שלנו, דרוש השלישי. והוא שואל, מה? מי? תוספות שואלים, למה אברהם לא חיתן את יצחק עם בקול? בקול לא אחותו? גם אם היא אחותו, שיחתנו. אז אנחנו, מה שאתה אומר, היה וצמר. אמרנו קודם, היה וצומר, בגלל שהיא אחותו, אח ואחות אסור להם להתחתן. אבל תוספות לא מקבלים את התירוץ הזה. מה תוספות מתרצים? שבקול הייתה ילדה קטנה. למה אברהם לא חיתן את יצחק עם בקול? כי הייתה ילדה קטנה. רגע, ורבקה בת כמה הייתה? בת שלוש. נו, אז היא לא ילדה קטנה. מה? נו, אנחנו שואלים על תוספות. רבי יוסף חזן שואל את זה על תוספות. אומר רבי יוסף חזן תירוץ כזה. למה אסור לחתן ילדה שהיא קטנה? הגמרא בקידושין דף מ"א אומרת שצריך אדם להמתין שביתו תגדל ותגיד בפלוני אני רוצה. צריך לחכות שהיא תגדל, יהיה לה שכל ותגיד אם היא רוצה להתחתן. אז אברהם הקפיד. אברהם לא רוצה לחתן את בקול, הוא ממתין עד שהיא תגדל ותהיה מספיק בוגרת להחליט, לדעת אם היא רוצה להתחתן. בתואל, אבא של רבקה, הוא לא מעניין אותו. הוא מעניין אותו, יש כסף, היא מסודרת, שתתחתן. אבל היא רק בת שלוש. את בתואל זה לא מעניין. לכן, אברהם לא חיתן את יצחק עם בקול, למה? כי בקול ילדה קטנה, ואברהם מקפיד שהבת שלו תתחתן רק שהיא גדולה, לא שהיא קטנה. אבל עכשיו באים לו עם הצעה, באים לאברהם עם הצעה שמה? שבתואל אין לו בעיה, הוא מוכן לחתן את הבת שלו בת שלוש. אז אברהם מחתן את יצחק עם רבקה בת שלוש. מה? שאלו את פי הנער, אבל בת כמה היא הייתה? בת שלוש. אז בתואל אין לו בעיה לחתן ילדה בת שלוש. אם אין לו בעיה, אז אברהם מסכים. אברהם את הבת שלו לא יחתן בגיל שלוש. אבל את רבקה, את הכלה, הוא כן ייקח בגיל שלוש. ככה מתרץ רבי יוסף חזן. מה? האבות ידעו את כל התורה, לחתן אח עם אחות, זה בכלל לא... זה היבץ אומר, חיוונת לדברי היבץ, אבל תוספות לא ניחא לו בתירוץ הזה, כי אתה רואה שיעקב התחתן עם שתי אחיות? אבל הוא גם כן לא התחתן בברירה. והשבטים התחתנו עם התאומות שלהם, והבל וקין, ראינו את זה הרבה, זה לא שפתאום עכשיו אח ואחות פעם ראשונה מתחתנים. רבנו בחיי כותב, בפרשת השבוע הוא כותב את זה, שיש עניין שאדם מתחתן עם קרובת משפחתו. למה? הוא אומר שטבע המשפחות דומה, ולכן לא יהיה הרבה מריבות במשפחה. אתה רואה, יש אנשים למשל, הוא בעדה מסוימת, הוא אומר אנחנו רוצים רק מהעדה שלנו. למה הם רוצים רק מהעדה שלהם? כי אז אותו ראש, אותו טבע, יהיה פחות, גם ככה גברים ונשים זה שתי עולמות, אז לפחות ככה הם יהיו יותר קרובים, יותר דומים, יהיה פחות חיכוכים, פחות בעיות. אז עד עכשיו אנחנו הלכנו בהנחה שבת כמה הייתה רבקה? בת שלוש. כולנו גדלנו, כשהיינו ילדים בגן, הגננת שושנה עליה השלום, לימדה אותנו שמה? שרבקה הייתה בת שלוש. אבל הגמרא מסכת יבמות סמך א' עמוד ב' אומרת שכהן גדול צריך להתחתן עם נערה לא קטנה ולא בוגרת, והוא אישה והוא בתולה בעמיו ייקח. אז מה זה בתולה? לא קטנה ולא בוגרת. מאיפה אלא נערה? מאיפה לומדים את זה? אומרת הגמרא, מרבקה, שאצל רבקה כתוב שהיא הייתה בתולה וכתוב שהייתה נערה. בת כמה היא הייתה, אומרת הגמרא? לא קטנה ולא בוגרת. אז בת כמה רבקה? בת 12. אז כאן אנחנו כבר מתחילים לראות שיש פה משהו אחר. זה לא רבקה בת שלוש, היא קצת יותר גדולה,
ותוספות במקום מציינים שאנחנו כולנו גדלנו שרבקה היא בת שלוש. ומאיפה אנחנו יודעים שרבקה בת שלוש? מאיפה הגננת שושנה לקחה את זה שרבקה הייתה בת שלוש? ממי למדה את זה? מרשי הקדוש. רשי אומר בתחילת פרשת תולדות אצל יצחק והוא בן 40, שבגיל 37 יצחק היה בגיל, עשו לו את העקדה, ואז נתבשר אברהם שנולדה רבקה, אז עכשיו בגיל 40 רבקה בת שלוש. זה רשי מסדר עולם רבה. אבל הגמרא ביבמות סמך א' עמוד ב' מה אומרת? שרבקה הייתה בת 12. תוספות ביבמות סמך א' עמוד ב' מציינים שהגמרא אומרת שרבקה בת 12, אומרים לך התוספות זה לא כמו הברייתא בסדר עולם רבה, ששם כתוב שהיא הייתה בת 3. ובאים תוספות בשיטה שלישית שרבקה הייתה בת 14. מהראשונים שתוספות מציין, הוא אומר שרבקה הייתה בת 14. אז יש לנו שלוש שיטות בת כמה רבקה הייתה. בת שנתיים, בת שלוש, בת 12 או בת 14. אז אם אנחנו הולכים בשיטה שהייתה בת 14 או בת 12, אז אפשר להבין מה שתוספות אומרים שבכל הייתה ילדה קטנה. כי בכל הייתה בת... נערה בת 14 ולא עם נערה בת 6, ולכן אברהם לא רצה לחתן את יצחק עם בקול שהייתה עדיין קטנה. מה אומר? 4 פחות, אם היא הייתה בת 14, 4 פחות 1, 3, אם היא הייתה בת 12, 2 ועוד 1, 3, הכל טוב. טוב, יפה. עד עכשיו אמרנו שבקול ילדה קטנה, ולכן אברהם לא רצה לחתן את יצחק עם בקול כי הייתה עדיין קטנה. הגאון רבי יונתן אייבשיץ בספרו תפארת יונתן, לא בפרשה שלנו אלא בפרשה הקודמת. לכאורה כן, הגמרא בבא בתרא ט"ז עמוד ב' אומרת בת הייתה לו לאברהם ובקול שמה. ובתחילת השיעור הסברנו למה קראו לה בקול. היום אם הוא יקרא לה בקול היא תקלל אותו כל החיים, למה היא קרא לו ככה, נכון? אז רבי יונתן אייבשיץ בספרו תפארת יונתן, פרשת השבוע הקודמת בפרשת וירא פרק כ"א פסוק ד', ויאמר אברהם את יצחק בנו. אומר רבי יונתן אייבשיץ את בא לרבות. מה בא לרבות? אומר רבי יונתן שיצחק נולדה איתו תאומה. אז בת כמה בקול הייתה? בת 37. והבת של מי? של שרה. אם אתה אומר שליצחק נולדה איתו תאומה, אז היא הבת של שרה ולא הבת של אגר. אז רבי יונתן אייבשיץ בא עם חידוש עצום שלא מסתדר עם שני התירוצים של התוספות. מה התירוץ הראשון שתוספות תרצו? למה אברהם לא חיתן את יצחק עם בקול? למה? כי הייתה קטנה. לפי רבי יונתן אייבשיץ שיצחק בן 37, בת כמה בקול? 37. ולפי התירוץ השני של תוספות, מה תוספות תרצו? שהיא נולדה ממי? מאגר. מה אומר רבי יונתן אייבשיץ שהיא נולדה ממי? משרה. לא. שהיא תהיה ראויה ללדת, נו. לא, אבל בגיל שלוש היא לא יכלה ללדת. לא, רבי יונתן אייבשיץ אומר על בקול, שבקול הייתה תאומה של יצחק. נו. נו, מה רצית שהוא יעשה? הוא התחתן עם רבקה, מה? בסדר. טוב. אז המשך חוכמה הוא בא עם רעיון כזה. הוא אומר, כתוב שלבן שומע שאליעזר בא לקחת כלה, אז כתוב וירוץ לבן אל האיש החוצה אל העין, ואחר כך כתוב ויבוא אל האיש. בהתחלה הוא רץ, אחר כך הוא בא.
מה קרה? מה השתנה? למה בהתחלה אתה רץ, ואחר כך אתה מתחיל ללכת רגיל? מה קרה? כזה מהר, מה, אולי עוד כושר? אומר המשך חוכמה, לבן שומע שאליעזר בא עם גמלים וכסף. אומר לבן, רגע, לאברהם יש בת. איך קוראים לה? בכל, אז הוא בטח מחפש חתן. את מי הוא רוצה? אותי, התחיל לבן לרוץ. פתאום מה הוא רואה אצל רבקה? צמידים, נזמים, רוצה קלה, ויבוא. אז הוא התחיל להעט, אין לי מה לרוץ. אותו. ככה אומר בעל האור שמח בספרו משך חוכמה. יש ספר ילקוט אברהם, רבי אברהם ליפשיץ, בהלכות פדיון הבן, בסימן שיני, הוא כותב שהוא ישב באיזו סעודה של פדיון הבן, והיה שם ככה כמה תלמידי חכמים, ואז הוא שאל אותם, חבר'ה, בואו ננצל את ההזדמנות הזאת שיושבים ולומדים, שיושבים ואוכלים, יש שוט תשובות והנהגות, הגאון רבי משה שטרנבוך, שם הוא דן, האם לאברכי כולל, יש אברך בכולל שנולד לו בן, עושה ברית, מותר להם ללכת לברית או שזה ביטול תורה? אז חייב ללכת, וואו, ככה בסכינה חריפה, ביטול תורה אבל, ביטול תורה, לא, רבי אלחנן וסרמן, השם ייקום דמו, היה תלמידו של החפץ חיים, נולד לו בן, קיבל מכתב, נולד לך בן, שואל אותו, הוא בא לחפץ חיים, כבוד הרב, נולד לי בן, מגיע לי מזל טוב, הוא שאל אותו, אתה מועל? אמר לו, לא, עכשיו תלמד. שלא, יבואו הנהגי הסעות למיניהם, הם יבואו. אתה מוכן לבוא, איפה הברית? מי שלומד תורה, שילמד תורה, מה? עשו תשובות בהנהגות נשאל, האם מותר לבטל תורה בשביל סעודת ברית מילה או לא? מה? מה זה עת לעשות להשם? מה פה לעשות להשם? מה? לכבד משפחה או חבר בישראל, מה? אם היינו יודעים את החשיבות של הסעודה של הברית, נו? מי אמר את זה? התוספות. מי? תוספות. תוספות? בזמן התוספות היה צלחות? לא, יש מה שאתה מתכוון, אולי אתה מתכוון לרשבם במסכת פסחים קי"ג עמוד ב', ששם הוא אומר שמי שלא משתתף בסעודת מצווה מקולל, מקללים אותו, אולי לזה התכוונת, כל סעודת מצווה, ולכן לא מזמינים לסעודת מצווה. הרמ"א ביורד הסימן רס"ה סעיף י' כותב לא להזמין לברית, למה? כי אם מזמינים אותך לסעודת מצווה ואתה לא בא, זה חס ושלום קללה. כנראה לזה כבודו התכוון. אבל ללמוד תורה, כל המעלות שאתה אומר, לימוד תורה זה הרבה הרבה מעבר. לימוד תורה זה מעל הכל. אז ודאי שללמוד תורה זה הכי חשוב. עשו תשובות והנהגות, הוא מביא שלטי גיבורים במסכת מגילה דף ג' עמוד א', שהשלטי גיבורים כותב שברית מילה דוחה לימוד תורה, ולכן כן צריך לבטל תורה בשביל ברית מילה. זה לא נפסק להלכה, זה שלטי גיבורים. אז אומר התשובות והנהגות, תלך לברית, אבל כל הסעודה מה תעשה? דבר דברי תורה, עם זה שלידך, עם כל האנשים, ויש אברכים כאלה שאתה נהנה לראות את זה, הם יושבים בשולחן הזה, במקום לדבר על כל מיני שטויות למיניהם, חדשות למיניהם, שהיום זה אקטואלי, מחר זה כבר לא אקטואלי, תתחיל לדבר דברי תורה, מנצלים את זה דברי תורה. אז שוט, יש ספר שנקרא ילקוט אברהם, רבי אברהם ליפשיץ, הוא אומר, הייתי בפדיון הבן, יושבים שם בסעודת גאונים ותלמידי חכמים, ושאלתי אותם לנצל את ההזדמנות הזאת, למה אברהם אבינו לא עשה פדיון הבן ליצחק? מילא לישמעאל הוא לא עשה פדיון הבן, למה? למה? מה חמור? למה? מה הגוי? בגלל שהוא לא היה בכור. למה הוא לא בכור? כי היא הפילה לפני כן. הרי שרה שמה לעין והפילה, אז היא אחרי נפל, אחרי נפל, זה לא פטר רחם. אבל אצל שרה זה כן פטר רחם, אז למה לא עשו פדיון הבן? או, זה תירוץ אחד, יפה. אז רבי שבתאי ליפשיץ, רבי שבתאי ליפשיץ, אבא של רבי אברהם ליפשיץ, אמר לו את התירוץ של רבי יונתן ליפשיץ.
מה רבי יונתן אייבשיץ אומר? שיחד עם יצחק נולדה תאומה. איך קראו לתאומה הזו? בקול. אז אנחנו חושבים שיצחק יצא ראשון. לא, לא יצחק יצא ראשון, בקול יצא ראשונה. לכן הוא לא עשה לו פדיון הבן. זה תירוץ של אבא של רבי אברהם ליפשיץ. רבי אברהם ליפשיץ עצמו תירץ, כיוון שאברהם היה כהן. מתי הוא נהיה כהן? שהוא נפגש עם שם בן נוח, והוא כהן אל עליון. אומרת, תגמר בנדרים דף למד ב', שהוא בירך את אברהם לפני שהוא בירך את הקדוש ברוך הוא, נענש והכהונה עברה לאברהם אבינו. אז אברהם הוא כהן, הוא לא צריך לעשות פדיון הבן. בסדר? תכף, חכה, היא לא נעלמה, עוד לא גמרתי את השיעור. תכף, תראה שאתה מכיר אותה יותר מדי טוב. כן, חכה, תראה. אתה הולך לשמוע דברים שלא שמעתן אוזן מעולם. כרגיל. טוב, עם מי התחתנה בקול הזאת? מי היה בעלה? אז יש הרב קשר, הרב מנחם מנדל קשר. יש לו ספרים שנקרא תורה שלמה. זה... בבית הכנסת של אבא שלי יש את זה, יש לו שם מדף שלם שכל הסט. זה איזה 40 ספרים, הוא מביא את כל המדרשים שלא חשבתם שיש בעולם, על כל פסוק ופסוק. היה גאון עולם, זה עוד לא בעידן המחשב שהוא עשה את הספר הזה. והוא במין מדרש תימני, סגולת ישראל לרבי ישראל הכהן מחכמי תימן. היה לפני 140-150 שנה. והוא כותב... שבכל ביתו של אברהם, היא לא התחתנה עם יצחק, נכון? אבל עם מי התחתנה? עם שם בן נוח. ומי נולד? אבנר בן נר. היה בזמן דוד, זה לא הרבה זמן. כמה זמן מאברהם עד דוד המלך? חשבון פשוט. מאברהם עד יציאת מצרים, כמה שנים עברו? מלידת יצחק עד יציאת מצרים, כמה שנים? 400 שנה, נכון? עכשיו, מי 40 שנה היו 400. במדבר? 440. כמה? 480. נו, סך הכל כמה שנים עברו? 820, 840 שנה. אז אבנר בן נר היה ב-850. נו, די צעיר. שם בן נוח, ודאי שהיה שם בן נוח, הרי יעקב למד בבית שם בעבר. בסדר, זה תעשה חשבון, גם לא הרבה, 10 דורות מנוח עד אברהם, כמה? אני פעם מסרתי שיעור בבורוכוב בשבת על אנשים שמתו הכי מבוגרים שיש. אז דיברנו על קין, לפי השיטה שהוא מת במבול, אז קין חי 1600 שנה. דיברנו על נעמה, אשתו של נוח, שהייתה ביתו של תובל קין, והיא חיה עוד אחרי המבול, היא חיה 1500 ומשהו שנה. חירה מלך צור, 1200 שנה. דיברנו על רבי יוחנן, 400-300 שנה, כך כותב החידה בספרו יאיר אוזן, אין זוכר, מערכת י' עוד מ' ד'. דיברנו על כל מיני אנשים שחיו הרבה מאוד שנים. אז עכשיו חדש, מי? אבנר בן נר. לפי עוד יותר מזה, תראו מה זה. אמרת שאתה לא מכיר את בקול, תראה איך אתה מכיר אותה. שמואל א' פרק כ"ח. שם יש את הסיפור ששאול הולך לעלות לאישה לבעלת האוב, שתגיד לו מה תהיה במלחמה. ומורידים את שמואל. מי זו הייתה בעלת האוב הזו? אמא של אבנר בן נר. מי אומר את זה? הרד"ק שם במקום כותב שהייתה אמא של אבנר בן נר. אם נחבר עכשיו את המדרש שאמרנו, מי זו אמא של אבנר בן נר, רבי משה? בקול, ביתו של אברהם. אז מי זו בעלת האוב הזו? בקול, ביתו של אברהם. למה לא? אברהם אבינו נתן מתנות לבני קטורה, הוא לימד אותם כל מיני דברים, בין היתר לימד אותם לעלות באוב. אבל היא הייתה תאומה של יצחק. תאומה של יצחק, אמא של אבנר בן נר, ביתו של אברהם, ומעלה באוב. כמו שרבקה, אחות לבן, היא בת בתואל, ויצאה רבקה ממנו. רגע, זה מעלה אריכות ימים. אז למה יצחק אבינו לא זכה? ובכל שהיא נהייתה, מעלה באוב זכתה. הבן שלי אמר לי השבוע, אני שבוע הבא חוגג 40. תודה רבה. אחר כך. אז הוא אמר לי, אבא, אתה קולט שעברת את מחצית חייך? אמרתי לו, למה מחצית?
רבי יוחנן חי 400 שנה, אז עשירית. זה אומר לי, מה יש לך לעשות פה 400 שנה? תמבי? טוב, טוב. הגמרא בסוטה דף מ"ו אומרת שבלוז לא היו מתים אנשים, נכון? בשכר לוויה. אז שהוא הקים, זה שעם שבט אפרים שלא הצליחו לכבוש את העיר לוז, אז הוא הראה להם איפה כובשים את העיר לוז. אז הוא זכה שהוא בנה עיר שמלאך המוות לא שלט שם. הזקנים שהיו רוצים למות, מה היו עושים? יוצאים מהעיר ומתים. אז יש אנשים שכן רוצים למות. אז בקיצור, גילינו מי זו בכל, ביתו של אברהם, אשתו של שם בן נוח, ואימא של אבנר בן נר. הגאון בעל החתם סופר, יש לו ספר שנקרא שיר מעון. חיבר את זה, זה מחובר יחד עם הבן שלו, רבי שמעון מקרקה, ושם הוא כותב, כתוב, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. מה שאנחנו עכשיו ממשיכים, זה לא הולך עם השיטה של המדרש הזה שאומר שבכל זה אמא של אבנר בן נר, שאמרנו שהיא חיה עד שמואל א' פרק כ"ח, אלא נחזור לגננת שושנה. הגננת שושנה עליה השלום לימדה אותנו שכתוב לספוד לשרה ולבכותה כף קטנה. מה זה הכף הקטנה הזאת? מה? שבכל נפטרה בעקדה. גם אתה למדת את זה גננת שושנה, אני רואה אילן. עכשיו החידוש הזה כולכם יודעים אותו, נכון? יש פה מישהו שלא שמע אף פעם את החידוש הזה? ולבכותה כף קטנה, יוצא, מה יוצא? ולביתם, שמה זה מלמד? כף קטנה, למה להגיד לנו שמה יוצא? תוריד, יוצא מה? מה יוצא? ולבכותה, תורידו את הכף, מה יוצא? תפעילו קצת את הראש. ולביתה, שמה? שביתה נפטרה יחד עם שרה. הגאון רבי משה פיינשטיין עליו השלום. היום היה הלוויה של הבן שלו רבי דוד פיינשטיין. כן, הייתה הלוויה, הוא נפטר, הבן שלו נפטר, בן 91. אז הגאון רבי משה פיינשטיין, מי שזוכר לפני 20 שנה, הלוויה שהייתה בפורים, אלפים ליוו אותו להר המנוחות. מעץ חיים זה יצא או מי שם גר? מעץ חיים זה יצא. אז זה פורים זה. אז הגאון רבי משה פיינשטיין, יש לו ספר שנקרא אגרות משה, אור החיים חלק ד' סימן מם עוד וב. מישהו אמר לו את החידוש הזה שכולכם אמרתם, שלבכותה כף קטנה זה לביתה, שהבת של אברהם אבינו בכל נפטרה בעקדה. הוא אומר חס וחלילה, חס ושלום להגיד כזה חידוש. הוא אומר זו טעות נוראה להגיד כזה חידוש. תראה איך הוא יוצא חוצץ נגד החידוש הזה, ודווקא החידוש הזה הכי נכנס בעם ישראל. כולכם ידעתם את החידוש הזה. והוא אומר, מה החידוש הזה? טעות נורא. הוא אומר, לא יכול להיות שאברהם אבינו יעשה עקדה, ימסור נפש עבור הקדוש ברוך הוא, וגם אשתו וגם הבת שלו ימותו, חס וחלילה, חס ושלום. הוא אומר, זו טעות. הוא אומר, לא יאמר כזה חידוש. הוא אומר, לא ראיתי מי שאומר את זה, לא ראינו, אין ראיה, אבל החידוש הזה הוא טעות, אל תוציא אותו מהפה, אומר רבי משה פיינשטיין. עד כדי כך. אבל, מה? אז למה הקף קטנה? נו, אז למה הקף קטנה? אז הוא, מה? לא בחר הרבה. או שעכשיו יש, הוא מביא פירוש איזה ספר שאומר, המהרש"ל. לא. השיר מעון, התורת משה, החתם סופר, הוא אומר, מה זה הקף קטנה לביתה? שהאדם עכשיו מרגיש את החיסרון שהבת שלו לא התחתנה. על זה הוא בכה. הוא בכה על אשתו, וגם בכה על מה? שהוא עדיין לא... למה היא לא התחתנה עדיין? זה החתם סופר. אבל אבא שלי זכה ללמוד חברותה עם אחד הצדיקים הנסתרים בתל אביב. קראו לו רבי יהודה זרחיה סגל, עליו השלום. הוא היה בשכונת שפירה בתל אביב, קודש קודשים הוא היה. זכית להכיר אותו? הרב סגל. אז הוא... הרב סגל מקריאת שלום, נו. מי זה הרב סגל הידוע? השוקע.
זה רב דון סגל, הוא חי ברוך השם. לא היה לו ילדים, לא. אז הוא, יש לו שוט שנקרא צמח יהודה. ובחלק קי סימן חף א', הוא חולק על רב מוישה פיינשטיין. הוא אומר שלדעתו החידוש הזה כן נכון. ולפקותה כף קטנה זה לביטה שהבת של אברהם אבינו נפטרה בשעת העקדה. הוא אומר, אז למה כל כך, למה היא מתה בזמן כזה? הוא אומר, למה היא נפטרה בזמן ששרה? הוא אומר שראינו אצל צדיקים שהם נפטרו, הם היו לוקחים איתם אנשים שישמשו אותם בבית דין של מעלה. הבבא סאלי זכותו תגן בעדנו. ביום פטירתו הייתה תאונת דרכים וארבעה חסידי נדבורנה נהרגו. למה? הרב ווסנר בהלוויה שלו, שני בחורי ישיבות נהרגו בהלוויה. למה? הוא אומר, סוד השם ליראיו, הוא אומר, כבוד אלוקים מסתר דבר, הוא אומר, אני לא יכול להגיד לכם מה הסיבה של הדבר, אבל יש צדיקים שבשעת פטירתם הם לוקחים איתם משמשים שישמשו אותם שם בבית דין של מעלה. ולכן שרה לקחה איתה את הבת שלה בכל, כדי ששמש אותה בבית דין של מעלה. ככה כותב רבי יהודה זרחיה סגל עליו השלום בספר שלו צמח יהודה. מספרים שהרבי מלובביץ' נפטר, כן, זה בדרך כלל הצעה, כן, לא, אל תקחו אותי עכשיו ותסכלו אותי באבנים. אבל שהרבי מלובביץ' נפטר, אז הוא בא לבית דין של מעלה, אמרו לו, בכבוד, כבודו ייכנס לגן עדן, אבל תחכה עד שיבנו לך את ההיכל. לוקח זמן עד שבונים את ההיכל, מה זה תוך שניות? לא היה לנו שתגיע עכשיו, תן לנו זמן לבנות. טוב, הרבי מלובביץ' מסתייל שם בגן עדן, פתאום הוא רואה את ברוך גולדשטיין, כבר יושב בתוך ההיכל, נהנה. אומר לו, רבי מלובביץ', מה זה? איך זה כזה מהר? אומר לו, מה, אני הבאתי את הפועלים איתי. כמה? 39 פועלים. אז הוא אומר לנו, הרב סגל, מה? 39 זה לא, חסר ורס. תוסיף אתה את הבא. אז אומר הרב סגל, שלפעמים כבוד אלוקים אסתר דבר, צדיק לוקח בפטירתו כמה אנשים שישמשו אותו שם למעלה. אז זה לכן בכל נפטרה יחד עם שרה. עכשיו, אחת השאלות, והשם ברך את אברהם בכל. זאת אומרת שבת זו ברכה. אתה אומר, והשם ברך את אברהם בכל. אני לא אגיד לכם איזה עדה אני משתייך, אבל אמא שלי אומרת שאני נולדתי, שמחה וססון הייתה במשפחה. הביאו לאמא שלי מתנות, מה זה? עלו לרגל לבית חולים. שאחותי נולדה שנה אחריי, אף אחד לא בא לבקר אותה. כאילו לא נולד משהו, אין. למה? זה בת. אז איך אתה אומר, והשם ברך את אברהם בכל, שבכל זה בת? את מי אדם אוהב יותר? את הבן או את הבת? מה אוהבים יותר? בנים או בנות? רוב ככל בנים. אז הפלא יועץ בערך בת, הוא אומר, למה אנשים אוהבים יותר את הבנים מהבנות? אז הוא אומר, בגלל שאתה צריך להשקיע בחינוך של הבנים יותר מהבנות. תראו את הבנות, אתה מגדל את הבנות, בכל שאתה מטפל בהן, הן צומחות, ובדרך כלל הן הולכות בדרך הישר. בנים, וואו, כמה עבודה צריך עליהם. וואי, השם ירחם. אז אומר הפלא יועץ, והשם, שהצער גידול בנים גורם לך, לא עלינו, הורים לילדים מוגבלים. הם אומרים לך, את הילד המוגבל הזה, אנחנו אוהבים יותר מכל הילדים. למה? כי הם השקיעו בו כל כך הרבה, ההשקעה נותנת את האהבה. אומר הפלא יועץ, במי אתה משקיע יותר? בגידול הבן או בגידול הבת? בגידול הבן. הוא אומר, לכן אתה אוהב את הבן יותר מהבת. ככה אומר הפלא יועץ. המערשה... תימנים עושים את זה עוד לפני שהם נולדים. מה עושים? אבל איך הם יודעים לפני הלידה מה יהיה? לא, יש בקודקוד. יודעים לפי הקודקוד. אתה יודע את זה או לא יודע את זה? לא. נכון, יש...
לא, קודקוד, פה, יש את החור הזה? אז ככה אומרים, לא יודע אם זה אמונות תפלות, אם זה אמיתי, לא אמיתי, אבל כשהייתי ילד פעם שמעתי את זה. לא, באמצע זה יהיה המין הנגדי. זאת אומרת, אם זה בן, אז יהיה אחר כך בת. אם זה בת, יהיה בן. אם זה בצד, אז יהיה אותו מין. ככה, לפי זה זה הולך. שמעתי את זה בתור ילד, עד היום לא בדקתי אם זה נכון או לא נכון, אבל ככה אומרים. השערות מאחורה קודרה? לא השערות, פה, נכון, יש קודקוד. אתה אמרת על הבן שאתה תחיל על מה חוצה. כן, לבדוק. הבנת מה אני מתכוון? איפה שהכיפה, תרים את הכיפה. נכון, יש כזה... לא! הקרחת הם באמצע, כן, הקרחת הקטנה הזאת, נכון? אז יש... כן, בדקו את זה, בדוק הוא מנוסה, אתה אומר. טוב, הנה, הרי פרגן נותן לך אסמכת. מה, אם יש... עוד הפעם. אם זה באמצע, אז הדבר הבא שיוולד, זה המין הנגדי. אם זה בצד, זה אותו מין יהיה. לא שזה בן או בת, אלא אותו מין או המין הנגדי. על כל פנים, מה כל כך קשה להבין? אין, כל ילד יש לו את זה. טוב, אז החידה בספרו פני דוד, פרשת מקץ אות י"ב, מביא מדרש שאומר שליוסף היו רק בנים בלי בנות. למה היו לו רק בנים בלי בנות? הוא אומר שהאדם שקדוש לא פוגם בבריתו, אז לא מגיע לו צער שיוולד לו בת. אז נולדים לו רק בנים. מה יעקב? מה? יעקב אבינו. והוא אומר, והוא מוסיף ואומר, ותסתכל על הזרע יעקב, כמה בנות היו? יוכבת, סרח גם לא הייתה הבת של אשר, אלא הוא אימץ אותה. אז אתה רואה, תסתכל כל סביב משפחתו של יעקב, הרוב ככולם, מה הם? בנים. רבנו יוסף חיים, מסכת מגילה י' עמוד ב' כותב, בבן יהוידע, מגילה י' עמוד ב' כותב, שיוסף הצדיק נולדו לו רק בנים. יהושע, שהיה גלגול של יוסף, נולדו לו רק בנות. לתקן למה שיוסף נולדו רק בנים. אז החידה אומר, למה נולדו ליוסף רק בנים? כיוון שהוא היה קדוש וטהור ולא פגם בבריתו, לכן מגיע לו שיהיה לו בנים ולא בנות. כאילו הבנות זה מה שנקרא, איזה צער יש בזה. למה? אז אמרנו מה שהפלא יועץ אומר, מה שאמר שר. הגמרא במסרת יבמות, סמך א' עמוד ב', מביאה מחלוקת בין בית הלל לבית שמאי, לקיים מצוות פריה ורבייה. מה צריך? האם? בית שמאי מה אומרים? שני בנים. בית הלל מה אומרים? בן ובת. אברהם אבינו, היה לו בן ובת? איפה אתה היית כל השיעור עכשיו? בוקר טוב אליהו. 13 שעה מדברים על בקול, הוא אומר לי אין לו בת. אז היה לו בן ובת, נכון? יעקב אבינו בן ובת היו לו? יצחק מה איתו? איפה הבת של יצחק? האם יצחק יהיה מצוות פריה ורבייה? ובפרט בפרט שרבנו אפרים כותב שאצל יצחק כתוב לנוכח אשתו, מה הוא התפלל לנוכח אשתו? אומר רבנו אפרים, לנוכח זה עולה בגימטריה 108 בגימטריה גיהנום, שיצחק אבינו התפלל שאני אזכה לקיים מצוות פריה ורבייה, שאני לא יירש גיהנום. חזקיהו המלך, מה בברכות הפיוד אומרת, שאלישה הנביא אמר לו, ישעיה הנביא אמר לו, מת אתה ולא תחיה, מת אתה בעולם הזה ולא תחיה בעולם הבא. למה? כי לא התעסק פריה ורבייה. אז יצחק פחד שהוא ייכנס לגיהנום, אז לכאורה הוא לא קיים מצוות פריה ורבייה, כי נולדו לו רק שני בנים, יצחק ועשיו. נו, אבל לפי בית הלל, הלכה כבית הלל, היום אתה צריך בן ובת. מה? היו שני בנים, נכון? נו, אז מה איתו? איך? נו, אז יוצא ידי חובה או לא יוצא? הוא יוצא לשיטה. פינו, אבל מה עם בית הלל? כמו רש"י, שרש"י שלא קיים. איך? רש"י היו לו רק בנות. נכון, זה פריה ורבייה. פריה זה הראשון. רבייה זה השני.
על ההלכה זה ככה, על ההלכה בסימן א' בהלכות באבן העזר סימן א', אתה לא מקיים פייה וריבייה בבן בבת, אלא רק אם הם הביאו נכדים. כן, רבי משה, מה אומר? שרקוח רבי משה. כן, ככה זה ההלכה, שצריך שיהיה נכדים גם כן. אז יש משניות יכין ובועז. על המשנה הראשונה בפרקי אבות, יש שם תוספות חדשים, הם מביאים תירוץ בשם הרב, זה מה שתירצתם אתם, כן, זה מה שכיוונתם. הרב הקדוש רב לוי ויצחק מברדיצ'וב זכותו תגן בעדנו, סנגורה של ישראל. אז הוא אומר ככה, לעתיד לבוא, יבוא משיח צדקנו במהרה בימינו, תיפסק הלכה כבית שמיים. עכשיו אנחנו פוסקים כבית הלל, למה? כי בית הלל הם מידת החסד. אי אפשר ללכת עם מידת הגבורה של בית שמי. אבל לעתיד לבוא, יבוא משיח צדקנו, תהיה הלכה כבית שמי. שאלו את רב חיים קניאסקי שליטה, בן אדם שיש לו בן ובת, אז עכשיו הוא קיים מצווה פריה וריבייה. יבוא המשיח, יגידו לו, אדוני, לא קיימת פריה וריבייה, כי עכשיו הלכה כבית שמי, לך תתחתן עוד הפעם. מה הבעיה, מה? אבל הוא לא רוצה להתחתן על הפעם. טעות עושים פעם אחת, לא פעמיים. נו. או, אז אומר רב לוי ויצחק מברדיצ'וב זכותו תגן בעדנו, יצחק הוא מידת הגבורה, הוא בית שמאי. אז לפי שיטת יצחק, יצא ידי חובה בשני בנים, לכן הוא לא היה צריך להביא בת. אז שאלו את רב חיים קניאבסקי, בן אדם התחתן, נולדו לו בן ובת. עכשיו בא המשיח. נפסקה הלכה כבית שמאי, צריך שני בנים. יצא ידי חובה או לא יצא ידי חובה? מה? באשר הוא שם, פסק רב חיים קניאבסקי שיצא ידי חובה והולכים לפי מה שהיה לפני ביאת המשיח ולא אחרי ביאת המשיח. אז עכשיו, אז אכן אומר רב לוי ויצחק מברדיצ'וב שיצחק אבינו קיים פריה וריבייה ביעקב ועשיו בשני בנים. עכשיו גם עשיו עצמו למעשה מה יצא ממנו אחר כך? השם יאחר ויושיע, איזה ילדים יצאו ממנו? אליפז, כל המלאק יצא ממנו. אז גם יצחק אבינו באים ואומרים לו, יצחק אבינו לא קיימת פריה וריבייה, תראה מה יצא ממך איזה עשיו, אתה רוצה לתקן? תשפיע ברכה על יעקב אבינו, שיתקיים בנו וייתן לך מטל השמיים, משמני הארץ, שיושפע ברכה והצלחה על זרע יעקב, תתקן מה שפגם עשיו הרשע. אז זו הקדוש ברוך הוא, עכשיו חיי שרה עוברים מאברהם לתוך יצחק, זה חיי שרה תולדות הפרשיות של יצחק אבינו, שגמה בשבת דף פיתת עמוד ב' אומרת, שיצחק אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, פלגה עליי, פלגה עליך, הוא זה שימליץ עלינו בשמיים יושר, שנזכה לקבל פני משיח צדקנו בחסד ורחמים, עוד החודש הזה, אמן ואמן. הבאנו קצת לפני שבועיים מעניין דיני שבת. שבת היא מקור הברכה, הרבה אנשים מחפשים ברכות, הולכים לבבא פלוני, לבבא פלוני וכן זה הדרך.